שופעי מנהל, כי זה כאילו בחירה, לא... כן, כן. זה הדבר הכי אישי, הוא עליך שחור, בגלל... משקפיים? לא, לא, בסדר, בסדר. בסדר? כן. טוב, אביטל בר שי, אומנית רב תחומית. אני רוצה לדבר בעצם על שני מימדים שלי, אחד מימד כאומנית, והשני מימד שבעצם כבר חלק דיברו, זה המימד החברתי. עכשיו, דיברו כאן על שיתופי פעולה בין אומנים, זה פחות מעסיק אותי, יותר המימד החברתי-חינוכי. יש לי איזשהו צורך בעצם להרחיב את ה... את הקהילת האומנים, קהילת האומנות, ולהתחיל מלמטה, להתחיל דווקא בילדים, שהם איזושהי התחלה. יש לי איזושהי תחושה במפגש שלי עם אנשים, עם קהל, שבעצם הקהל שלנו מאוד מאוד מצומצם. והרצון הוא כל הזמן להרחיב ליותר ויותר את המעגלים האלה, לא להצטמצם בשניים או שלושה אנשים שבעצם יודע אומנות, אלא מעבר לזה, ובאמת ההתחלה היא בצד, בנקודה הגרעינית הקטנה ביותר, ושהיא בעצם איזשהו עתיד ותקווה לפתוח את המעגלים האלה, ליצור איזושהי הבנה מה זה אומנות, מה זה עושה לחיים, שזה השתקפות של המציאות, שזה איזושהי נקודה לשינוי, וזה בעצם איזשהו מאבק הזה ש... מאוד מעסיק אותי, זה מאבק כי בעצם זה לא רק לעסוק עם הילדים או נוער או בעצם הנקודה הזאת, זה גם לעסוק עם ממסד. זאת אומרת, אתה צריך למצוא מקום, אתה צריך למצוא תקציבים, אתה באמת צריך לגייס את אותם אנשים, כי זה לא כל כך מובן מאליו באמת לחדור למקומות האלה, אם זה באמת כמו כאן שאנחנו רואים שזה... איך למצוא את ה, בעצם את ה, את הקשר עם, עם אותה קבוצה שאנחנו בעצם רוצים להגיע אליה. אז כאן אנחנו רואים שזה קרוב לשקול פייס, שזה איזשהו משהו מיידי, שבאמת יכול לתפוס את הקבוצות האלה. ניסינו הרבה פעמים להגיע לנושא של בתי ספר, שזה בעצם האפשרות שהיא מאוד מיידית, וזה איזשהו ממסד שמאוד קשה לחדור אליו. להיכנס למנהלים, להיכנס למורים, להיכנס למערכות החינוך. זה כמעט בלתי אפשרי לכל, אם זה לעיריות. וזאת אומרת, אני רואה בזה ממש סוג של איזשהו מאבק כמעט אבוד בסופו של דבר, אבל איזשהו רצון לא לוותר להיכנס לתוך המקומות האלה. זה בעצם איזושהי פעולה שאני חושבת שהיא מאוד מאוד משמעותית לגביי. פעולה שדורשת המון כוחות נפש, היא פעולה שהיא מאוד מאוד שוחקת, כי בעצם יש איזשהו מפגש עם סוג של אטימות שלא מסוגלת להבין מה זאת אומנות ומה המשמעות שלה לחיים, מה זה יצירתיות ומשמעות שלה בעצם לילדים או לנוער. איזה פתיחות, איזה פוטנציאל זה יש לזה לבחון את המציאות לאותם ילדים, לתת להם את הכלים בעצם לעתיד, גם במפגש עם האומנות עצמה, שלא תהיה זרה להם, ובכלל. והפעולה הזאת היא פעולה שהיא מאוד שוחקת. היא בעצם כמעט, זה כמו דון קישוט כזה, ש... נלחם. ומצד שני, האומנות, בגלל שזה מפגש שהוא שוחק, והוא מפגש עם אנשים כמעט יומיומי, יש את האומנות שזה איזושהי פעולה שהיא מאוד מאוד אינטימית מבחינתי. כמעט להיות בחדר לבדי. בנוסף בעצם, כמו שאמרתי, לפעולה הזאת עם האנשים, שהיא פעולה חינוכית, יש גם את העניין האישי ש... העניין שאנשים כאן לא כל כך דיברו, אבל העניין המשפחתי שהוא תופס, שיש בית ויש ילדים, וזה חלק מאוד משמעותי מהחיים שלי גם כאומנית וגם שפועלת בשדה האומנות.
וזה חלק בלתי נפרד ממני, בעבודה שלי, בפעולה שלי, בתודעה שלי ובדיבור שלי. אני לא מפרידה, אני לא מוכנה לנתק את זה מהחיים שלי. האם אני אומרת, אז הילדים שלי, הם הולכים איתי כמעט לכל מקום. הם מודעים לפעולות שאני עושה. וכמו שאמרתי, מצד שני, האומנות זה כמעט כאילו אני בחדר קטן וסגור. הנקודה הפרטית היחידה שנשארה לי כמעט. ובנקודה הזאת, זה גם הנקודה הפרטית הזאת מחזירה אותי אחורה לאימא שלי, לסבתא שלי ולסבתא של אימא שלי, שכולם עסקו בעצם בתפירה ובבד, וזה גם כן סוג של אינטימיות ואיזושהי עבודה עמלנית המסורתית של האישה, כשבעצם החומרים זה הבד ובמקרה שלי זה הנייר, כי אני עושה סוג של העברה של הדברים, זה החוט ועבודה ידנית ועמלנית. ובעצם לעבודות שלי יש שתי פנים, יש קדימה ויש אחורה, יש מצב שהוא מצב על קיר ומצב שהוא מצב בחלל, כי עבודה היא בעצם גם שקופה. אז נמצא בה גם מצב שהוא דו-מימדי ומצב שהוא תלת-מימדי. ובעצם החוט זה הרגישות והנימי הנפש שבעצם יוצאים בעבודה. Yeah.